שלום, בשאלה המבוקשת נתבקשנו למצוא את המתח V-out בתלות ב-V-in כפונקציה של הזמן. נוכל לרשום ש-V פלוס שווה ל-V מינוס, לא נכנס זרם לתוך המגבר, ובמקרה הזה V-in יופיע כאן. מאחר והזרם I2 שווה ל-I3, כי לא נכנס זרם למגבר, נוכל לרשום ש-V-out יהיה שווה ל-V-in חלקי R3 כפול R2 ועוד R3. אם נציב את הערכים נקבל V-in כפול 5 חלקי 2, 2.5 V-in. נציב את הביטוי V-in ונקבל V-out שווה 2.5 כפול 2 זה 5, סינוס 314T. בסעיף ב' נתבקשנו למצוא את המתח האפקטיבי במוצא. V-out אפקטיבי יהיה שווה ל-V-out חלקי שורש 2, 5 חלקי שורש 2, החמש מכאן, נותן לנו 3.5 וולט. בסעיף ג' ואחרון נתבקשנו למצוא את הזרם האפקטיבי, IL אפקטיבי, דרך הצרכן, מכאן שזה V-out אפקטיבי חלקי RL, מכאן שזה 3.5 חלקי 2 קילו, נקבל 1.76 מילי אמפר. תודה רבה.